האופוזיציה ונציגי התושבים. השכונות הערביות הלא מוכרות בלוד יחוברו לחשמל בצורה חוקית לראשונה מאז הקמתן. חשמל? מה תגיד? 2013. חוק זה טוב. חוק זה טוב, נכון? חשמל זה טוב. חשמל זה טוב. יפה. מים יהיה גם? מים? אם יש חשמל, אפשר כבר לייצר מים. אולי עוד איזה 50 שנה. נשלח לטלב אבו עראר קצת מים. כן, מה, זה שהפוליגמיסט. זה שכן, בדיוק. הביגמיסט. הביגמיסט, אני חבר הכנסת משה פייגלין, הליכוד. יש לנו כמה עניינים לדבר איתך, משה, מעניינים? ברוך השם, תודה רבה. לפני שנדבר על הנסיעה של חברי הכנסת לפולין, אולי נתייחס ל... בלון ניסוי, ספין, איך שתרצה לו, שמפריח ראש הממשלה, שאומר, מתנחלים ימשיכו לגור בשטחים, תחת שלטון פלסטיני. איך אתה רואה את זה כמי שגר בקרני שומרון? בוא נאמר כך, זה בלון ניסוי, אם זה אכן בלון ניסוי למה אומרת דעת הקהל, אז בוא נאמר כך, זה רעיון רע, זה רעיון לא מוסרי, רעיון חמור מאוד. אבל... ופה אני מציג את דעתי האישית. תראה, המתנחלים יש להם חלק יותר מיחסי בבניין צהל והגנת העם עד היום. גם מבחינה כלכלית, זאת אוכלוסייה יצרנית ביותר בישראל, אגב, מבחינת המיסים שהיא משלמת, וגם מבחינת אחוזי הגיוס וכדומה. אז אם הכוונה היא להפקיר אותם לחסדי האוכלוסייה הרחמנית הערבית שם בסביבה, מן הצדק שאת חלקם היחסי בבניין צהל, נשאיר בידיהם, זאת אומרת, את הנשק הצהלי שהם חלק מייצורו והקמתו, את היכולות ההגנה למיניהם. אני מתקשה להאמין שהכוונה של נתניהו היא פשוט להפקיר את היהודים שם. אתה מדבר על אוטונומיה מתנחלית חמושה בלב השטח הפלסטיני. אם אתה... הכוונה היא להפקיר את היהודים שם לגורלה מול חיות האדם שראינו כיצד הן מתנהלות בעזה ובמקומות אחרים, זה נראה לך הגיוני. אז אם הכוונה היא פשוט למטוש אזרחים ישראלים לגורלם, אז את מה שהם השקיעו במדינת ישראל, נכון יהיה להשאיר יחד איתם מבחינה ביטחונית. והאם יכול להיות שאת כל המסרים האלה הוא, אתה יודע, בדבוס הוא אמר משהו אחד, וכאן הוא אומר משהו אחר, קצת לכיוון הזה וקצת לכיוון הזה, זה הכל... כדי ליצור איזושהי רוח שתנשב בתוך המסע ומתן עם הפלסטינאים? תראי, המסע ומתן הזה אני אמרתי כמה וכמה פעמים, ועמדתי על דעתי גם כשכל האופוזיציה ניסתה לטעון שעצם הדיבור, כולם בעד מסע ומתן, אני מתנגד למסע ומתן. אני חושב שהמסע ומתן על חלקי מולדת ולא על גרגיר אחד מאדמת מולדתנו הקדושה. אני מתבטא בכוונה בצורה הברורה ביותר, הוא מזיק, הוא פוגע בסופו של דבר בלגיטימיות של ישיבתנו כאן בתל אביב, הוא מוביל בסופו של דבר ותמיד הוביל בעבר, וגם המסע ומתן הזה יוביל לצערי הרב גם בהמשך לשפיכות דמים. תמיד שם זה נגמר. כמו עצם קיום המסע ומתן הוא נזק. ודיבור עכשיו על הפקרת ישראלים לגורלם, מין דיבור כזה, מין דמגוגיה רעה שכזו, אם מדברים על כך, אז דבר על כך עד הסוף באמת. אף אחד, אתה לא רשאי להשאיר אותו, בלי לאפשר לו להגן על עצמו. הייתי שמח להמשיך לדבר איתך על זה, אבל משלחת בת 60 ומשהו חברי כנסת יוצאת לפולין, כבודו, כפי שאנחנו רואים, יושב איתנו בפאנל תוכנית הבוקר. לא ארזת לבד, ולא ארזו לך, נשארת בבית, למה? תראה, חשוב לי, אברי, להקדים ולומר שמה שאני אומר מיד עכשיו לא בא לתקוף אף אחד שכן יוצא. אני אישית גם עזרתי לשכן ניצול שואה שביקש להצטרף למשלחת להיות שם. מי שזה חשוב לו, אני מכבד את זה ואני מקבל את זה. אבל בעיניי, מבחינה הלאומית, זו טעות וטעות גדולה. כי יש הבדל בין החוויה האישית המזעזעת, שכנראה אי אפשר... שלא לחוות אותה, שאפשר כנראה כן. לחוות אותה רק שם, לבין המשמעות של כל המסע הזה, המשמעות הלאומית הכללית של כל המסע הזה. כי מה בעצם, אם אני אסע לשם היום בבוקר, מה בעצם אני אומר בזה? אני אומר שאני בעצם בוטח בפולנים, שהפולנים של היום זה לא הפולנים של אז. אני רוצה להזכיר שהפולנים טבחו ביהודים כשאלה כבר חזרו מהמחנות לפולין ב-1946. דיברתם קודם, ראיתי על האנטישמיות שקיימת גם היום בפולין. זאת אומרת, אתה מצד אחד בא כדי ללמוד, ואתה באמת לומד בצורה מקסימלית. מצד שני, אתה אומר שאתה מנתק בין הזיכרון למשמעות המעשית שלו, לא רק על עצמך, אלא כלפי העם שטבח בך. יש כאן סתירה שאסור להיכנס אליה. בתשעה באב, למשל, אני צם, אני לא הולך למוזיאונים, אני לוקח את הזיכרון אל המקום האישי.
אל המקום המשמעותי כלפיי, וכשאני הולך ושם מבטחי במשטרה הפולנית של היום וכדומה, אני בעצם אומר שלא למדתי שום דבר. מצד שני, ננסה להסתכל על זה גם מזווית אחרת, אם אנחנו נמשיך להישאר במקום הזה, ולהחזיק גם אנחנו בהתנהגות כזו של התפיסה שאי אפשר לשנות, ונשאר כאן, איך יקרה משהו? לא, אני לא נגד יחסים בסיסיים עם אומות העולם, זה ברור, ובוודאי יחסים כלכליים וכדומה. אבל חייבת להיות אמירה ערכית שלוקחת את הזיכרון אל משמעותו המעשית של היום. זה לא קרה בפלנטה אחרת. אושוויץ הוא לא מוזיאון. הוא חלק מהיסטוריה שיש לה משמעות רבה מאוד, בסך הכל 60-70 שנה אחרי. זה לא דבר שקרה, והיום פולניה אחרת, גרמניה אחרת, הם לא אחרים. אני יכול לומר לכם דבר מדהים. הגיע אליי עיתונאי בכיר גרמני, וסיפר לי נתון מדהים, שלא האמנתי למשמע אוזניי, וזה אמר לי עיתונאי גרמני בעיתון הגרמני הגדול ביותר באירופה היום. אומר לי, אחוז ההזדהות, כמות ההזדהות של הגרמנים עם היטלר ימח שמו היום, עולה על אחוז ההזדהות שלהם בשנות ה-30. שנייה, בואי. אני רק רוצה לשאול אותך עוד בהקשר לעניין הזה, העובדה ש600,000 שקלים הוצאו על הנסיעה הזאת, זה לא מטריד אותך? תראי, אומרים לי יש גם טענות רבות על כך שאנחנו מפרנסים את הפולנים, ובהחלט נהייתה שם ממש תעשיית שואה שלמה. זה בהחלט מפריע, כן, זה מפריע. אבל לא זה לוז העניין. לוז העניין הוא העיקרון שדיברתי עליו קודם לכן. יפה.